שלום לכם וערב טוב. שר החינוך שי פירון מכריז היום על רפורמה נוספת במערכת החינוך, והפעם שינוי בהבנה של בחינות הבגרות, ביטול הבגרויות בכיתה י' והאפשרות לבחור בין ציוני הבגרות לבחינה הפסיכומטרית בקבלה למוסדות האקדמיים. תחילה דיווח של כתבתנו לענייני חינוך מיטל שוויגר. בחינות הבגרות הפכו במידה רבה לעגל הזהב של מערכת החינוך. כל תלמיד בישראל יודע שתעודת הבגרות הפכה להיות מהות מערכת החינוך. לא ברור כיצד תשנה הרפורמה החדשה את מקצת השינויים ייכנסו לתוקפם כבר בשנת הלימודים הבאה. הנה כמה דוגמאות. הלימודים יאורגנו ב3 אשכולות: עברית, ידע עם, עולם ומדינה, ומורשת ותרבות. הציון יינתן בעבור האשכול כולו. מתמטיקה ואנגלית ילמדו בנפרד. כמו כן יחויבו התלמידים להיבחן במדעים, לימודים כלליים ועשייה למען הקהילה. לצערי פגענו את המצוינות. מצוינות הפכה לציון. היא החלה להישען רק על מדידה אחידה במקום על יזמות, חשיבה פורצת דרך וביטוי אישי של הלומד. בחינות הבגרות בכיתה י' יבוטלו ומספר המועדים והשאלונים יצומצם. זה לא פעם ראשונה שהרעיון הזה מועלה. הוא גם כבר הספיק להתרגם לחוזרי מנכ"ל, זאת אומרת הוא היה גם כבר בשלבים מאוד יישומיים ועדיין לא יצא לפועל. אז צריך לחכות ולראות האם הפעם זה באמת יוכל לעבור מהנייר לתוך בתי הספר. ובעתיד, בפעימה השנייה, ידונו בסוגיית הפסיכומטרי. התלמידים יוכלו לבחור אם להציג לאוניברסיטה את ציון תעודת הבגרות או את בחינת הפסיכומטרי. הבחינה הפסיכומטרית היא צפי לשום דבר. יש הרבה מאוד אנשים שעוברים את הבחינה הזו מאוד יפה, ואחר כך מתבררים כתלמידים לא מוצלחים. אמר שזה לא מדיר שינה מעיניי. אנחנו כקבוצה יש לנו עוד הרבה מוצרים אחרים, זה לא מהווה את חלק הארי מהעסקים בכלל. כך שאני לא מוטרד, ובית, אם לא יהיה פסיכומטרי אז יותר ירצו בגרויות. מערכת החינוך הישראלית כבר ידעה רפורמות גדולות ומסיבות עיתונאים מפוארות. עכשיו נותר לראות אם במבחן המציאות תקבל הרפורמה ציון מצטיין או נכשל. שלום לשר החינוך שי פירון. שלום מירב. ההמלצות, הדברים שעליהם דיברת במסיבת העיתונאים היום, קיימים במערכת בעצם שנים, נדמה לי מעבר ל10 שנים, ועד היום לא יושמו. מה למדת? מה אתה גילית שהחלטת לקחת אותם ולצאת איתם לדרך? קודם כל, ההמלצות האלה קיימות כבר למעלה משנות ה-70 בעצם, מירב. אנחנו מדברים על 30 שנה, אחת לרעותה, ובעצם אני חושב שבגלל זיקה עמוקה אולי בין חינוך לפוליטיקה, בגלל החשש מפני מה יגידו גורמים בעלי עניין, תלמידי ישראל והעתיד שלנו ניזוק, ואנחנו קיבלנו החלטה לדאוג לילדי ישראל לשים את החינוך, ולכן אנחנו מתחילים היום דרך חדשה שאומרת בראש ובראשונה שבית ספר צריך להיות מקום מעורר השראה, בית ספר צריך ללמד למידה שמותאמת למאה ה-21. השינון זאת הקומה הראשונה, זאת קומת המסד, אבל מעליה נמצאת הלמידה המשמעותית שמניעה את האדם לפעולה, ששואלת שאלות מוסריות, שלא מאפשרת לתלמיד להתחמק מהשאלה של מה זה עושה לו, ואחר כך אנחנו גם מצמצמים כבר עכשיו, מכיתה י' שתתחיל את לימודי עכשיו, מצמצמים באופן דרסטי בכ-40% את מספר בחינות הבגרות, בפעימה השנייה נצמצם. חייב עשייה קהילתית כתנאי לתעודת בגרות, ותלמיד שילמד כהלכה ויגיע לתעודת בגרות איכותית לא יזדקק לבחינה פסיכומטרית. אמרת שבחינות הבגרות הפכו לעגל הזהב. השאלה שלי, אם תלמידים לא יוותרו בעצם על לימוד לבגרויות, יעשו חיים כל זמן התיכון, י"א, י"ב, וילכו לאיזשהו קורס בזק לפסיכומטרי, בעצם חצי שנה ילמדו מבוקר עד ערב, יעברו את הפסיכומטרי, והנה הם נכנסים לאוניברסיטה. לא, אז קודם כל מירב, אני אמרתי שזכאות לתעודת בגרות היא תנאי בכל מקרה, רק הממוצע לא יהיה חשוב. אתה יכול לבחור בין תעודת בגרות לבין מבחן פסיכומטרי, אבל עצם הזכאות לתעודת בגרות הוא תנאי גם למסלול השני. לכן תלמידים לא יוכלו לדלג על העניין, אבל יש פה משהו הרבה יותר מהותי. תראי מה קורה, מדינת ישראל היא המדינה היחידה שאומרת לתלמיד, סיימת כיתה י"ב, עכשיו בוא, אל תהיה כזה, תלך לשנת י"ג, לשינשין, למכינה קדם צבאית. ואל תהיה כזה, אל תעשה רק 3 שנים, תהיה קצין, תעשה משהו משמעותי, ואז זה כבר 4 שנים, אז אנחנו כבר ב5 שנים, ואז הוא צריך לנסוע להתאוורר קצת, ואז כשהוא חוזר, אנחנו אומרים לו, עכשיו תתחיל את המהלך של ההתכוננות לקראת האוניברסיטה, תשקיע עוד חצי שנה בקורס, תוציא עוד 10,000 שקלים, זה לא צודק, זה לא מוסרי, זה ממיין, וזה מייתר את התיכון. כלומר, אתה אומר, תהיה זיקה ישירה בין הבגרויות,
והלימודים האקדמיים. זאת תוכל להיות, זו יהיה בעצם הפרמטר היחיד למי שיהפוך את התיכון לשנים משמעותיות, למי שילמד בתיכון. מירב, מה שאנחנו רוצים לעשות זה להחזיר את הברק בעיניים. מה שאנחנו רוצים לעשות זה להחזיר את העניין. זו לא תוכנית קלה, זו לא תוכנית שהופכת את התלמידים לכאלה שיכולים לרחף מעל פני התיכון, אבל הגענו למסקנה שתלמידים מאותגרים הם תלמידים ששואלים אותם שאלות עומק, תלמידים שלומדים על נושא שואה אבל עוסקים בשאלה איך הנושא הזה קשור לחיינו, תלמידים שמדברים על דמותה של מדינת ישראל אבל עוסקים גם בדילמות. אתה אומר השר פירון, אני רוצה להבריק את מערכת החינוך, אז יבואו ויטענו, אם אתה רוצה לטפל במערכת החינוך, טפל באיכות המורים, בצפיפות בכיתה, לא זו התרופה לבעיות מערכת החינוך. קודם כל מהסקרים שערכנו למדנו הזכרתי היום, אנחנו עוברים להרחבת הניהול העצמי, מכילים אותו על כל מערכת החינוך, נותנים אחוזים עצומים מתוך תוכניות הלימודים של שעות הלימוד למורים לבחור לעצמם את הדרך שבה הם ישאפו וירצו ללמד, ואנחנו הגענו למסקנה בסקרים שעשינו שמה שיביא מורים טובים למערכת זה אוטונומיה. מורה שכל תפקידו להכין לבחינות, מורה שכל תפקידו לדקלם חומרים, מורה שכל תפקידו זה לשרת מערכת, קראתי לזה שהמדידה הופכת להיות אלוהי הלמידה, מורה שבעצם אין לו חירות ואופק והוא לא יכול להביא את החלומות שלו ואת האישיות שלו לכיתה, לא יבוא למערכת, ולדעתנו זה מה שיביא מורים הרבה יותר טובים למערכת החינוך. שאלת לגבי גודל הכיתות, כל השאלות האלה הן שאלות מצוינות, יש בפניי עוד 3 שנים, אנחנו נצטרך לטפל בשורה ארוכה של שאלות, אבל המטרה ישראל עולה כיתה, עוברים ללמידה משמעותית ומחזירים את הברק לעיניים של התלמידים. שר החינוך שי פירון, תודה רבה ששוחחת איתנו והצלחה לטובת כולנו. לטובת הילדים של כולנו, שלום.